סטטוס חוק, שלום לכם, אנחנו באווירת בחירות, והיום נפתח עם הגוף שנקרא ועדת הבחירות המרכזית. המקום שמרגע שמסתיימות הבחירות וכולם חושבים על הקדנציה הקרובה, שם כבר מתכננים את מערכת הבחירות הבאה. אין רגע דל. מה הן כל העתירות שמוגשות לוועדה חדשים לבקרים? נהיה כאן עם היועץ המשפטי של הוועדה לענות לנו על חלק מהשאלות. נמשיך עם שאלה נוספת, האם צה"ל הוא צבא העם? האמירות לגבי הצורך בנטישת מודל צבא העם והפיכתו לצבא מקצועי יעיל חוזרות שוב כשאנחנו מתקרבים לבחירות. האם מדינת ישראל בכלל בנויה למודל שכזה? וכמובן שלא נסיים ללא פינתה המצוינת של שני אלתרוביץ', חוק או צחוק, עם הצצה על העולם שבחוץ והחוקים המוזרים שלו. סטטוס חוק מהדורת בחירות, אנחנו מתחילים. לכל בחירות יש את ועדת הבחירות המרכזית, בראשה עומד שופט בית המשפט העליון, הפעם זה השופט חנן מלצר. אבל שאלה היא מדוע צריך ועדה כזאת ומה היא עושה במהלך מערכת הבחירות. ויותר מעניין מה היא עושה כשאין בחירות. נמצא איתנו היועץ המשפטי של הוועדה, עורך הדין דין לבנה, שלום לך. שלום יניר. טוב, קודם כל נתחיל בשאלה כללית, כי אני חושב שהמושג ועדת הבחירות המרכזית מופיע די הרבה בחדשות בשבועות האחרונים. תסביר לנו קצת מה כוחה של הוועדה ולמה צריך אותה. ועדת הבחירות המרכזית היא גוף סטטוטורי עצמאי, רשות שלטונית עצמאית שאחראית לנהל ולפקח על הבחירות לכנסת ועל חלק מסוים מהבחירות לרשויות המקומיות. בראש הוועדה עומד שופט בית המשפט העליון, כפי שציינת קודם, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון, השופט חנן מלצר. יש לה נציגים מסיעות הכנסת שמהווים את הוועדה הסטטוטורית ועובדים. בין בחירות לבחירות אנחנו גוף קטן ויעיל. אוקיי. פחות מ-30 עובדים בחלקויות משרה שונות, שליש חשבת, רבע מנהלת משכורות, יועץ משפטי ומנכ״ל במשרה מלאה, ועוד חשוב כמה. ולמה חשוב לשמר את זה בזמן, בין מערכות הבחירות? כפי שאתה לא תפרק את הצבא בין מלחמה למלחמה, אתה צריך גוף שיפקח ויותר מכך יערך לבחירות. אוקיי. צריך לרכוש את כל הדברים, צריך לחדד נהלים ולתקן אותם, צריך לבדוק את עצמנו, איך עשינו פעם קודמת, והאם עשינו את זה טוב. צריך לבדוק את גיוס העובדים. מהרגע שהכנסת מתפזרת, יש לנו 90 ימים לבצע את הבחירות. כל המטלות שלנו נקבעות לפי חוק. ביום ה-47 אנחנו צריכים לעשות ככה, ביום ה-87 אנחנו צריכים לעשות ככה. לפי חוק הדרמה של דקה. אין איחור, אין מועד ב'. מה שלא מוכן מבעוד מועד, כנראה שלא יבוצע כמו שצריך. הבנתי. טוב, אז בוא נדבר על אחד מהתפקידים המרכזיים של הוועדה, לפחות לנו העיתונאים, הוא המוכר יותר וכנראה גם לציבור מתוך כך, ואלה העתירות שמוגשות לוועדת הבחירות המרכזית. אז קודם כל בואו נדבר שנייה על הפרוצדורה. מהי הכוונה בעתירה? אנחנו מכירים עתירה לבית המשפט העליון. מהי עתירה לוועדת הבחירות המרכזית? אז קודם כל אני אחדד טעות רגילה. עתירות הן לא לוועדה כולה, הן ליו"ר הוועדה בתפקידו השיפוטי. שמו שופט מכהן מבית המשפט העליון, כיושב ראש ועד הבחירות המרכזית, על מנת שיכריע בסכסוכים הקשורים לבחירות. אוקיי. סכסוכים הקשורים לבחירות יש כל מיני סוגים. הסכסוך המוכר ביותר הוא סכסוך לפי חוק דרכי תעמולה. האם תעמולה מסוימת היא חוקית או לא? אוקיי. יש לו עוד כמה סמכויות שיפוטיות שמתחבאות פה ושם, אבל הם לא לשולחן הזה, אני מניח. אוקיי. השאלה היא, מאיפה שואבים את המקור בעצם להחליט, האם פעולה מסוימת היא עוברת על חוק תעמולת הבחירות או לא? אז השופט מפרש את החוק בהתאם לתקדימים ולהנחיות בית המשפט העליון ותקדימים של יושבי ראש ועדת בחירות קודמות. Okay. למעשה מוגשת בפניו עתירה, כמו לבית משפט. לא צריך אבל עורך דין ואין אגרה. Okay. יש לנו תפסים מאוד מאוד מסודרים, הכל מופיע באתר שלנו, המון המון אזרחים גם פונים אלינו. ראיתי תעמולה שאני חושב שהיא לא חוקית, החוק מופיע באתר שלנו, השופט דן בעתירה, מבקש את תגובת הצד השני, וככל הנדרש מוציא צו ברמה מאוד מאוד מהירה. אוקיי, בוא נלך לדוגמאות ברשותך, כי יש כמה וכמה כאלה בנושא עתירות לוועדת הבחירות המרכזית. אני אתחיל מהאחרונה, לפחות ככל הידוע לי, אולי אתה תתקן אותי שהוגשה, וזה בנושא אוטובוס השבת של מפלגת העבודה, הליכוד, אם אני לא טועה, הגיש את העתירה הזאת. רק נספר לצופים, מדובר באוטובוס שמפלגת העבודה רצתה לנייד בראשון לציון, במהלך השבת, ובעצם האוטובוס הזה היה אמור להסיע את התושבים של ראשון לציון, כשיש עליו שלט גדול של מפלגת העבודה. מה הבעיה? חוק דרכי תעמולה נועד לשמור על כמה דברים. בין היתר הוא נועד לשמור על שוויון בין מועמדים, ככה שגם עשירים וגם עניים יוכלו להתמודד בבחירות לכנסת, וגם לשמור על הטיית דעת הקהל באמצעים שהם לא הוגנים. סעיף 8 לחוק דרכי תעמולה אוסר על מתן מתנות בקשר עם תעמולה. הוא אוסר על עוד דברים, כמו הופעות בידור, שאני מניח שנדבר עליהם אחר כך. מיד, כן.
אבל הסעיף, הסוגיה העיקרית שבתוכו, זה האיסור על מתן מתנות. אוקיי. אתה רוצה לשכנע את הבוחר, תשכנע אותו במסרים שלך, במה שאתה אומר לו, בהבטחות שלך, אבל אל תיתן לו מתנות על מנת לקנות את דעתו. אוקיי. אז בעצם האוטובוס הזה, אם הוא מחולק בחינם לצורך העניין, הוא יכול להיחשב כמתנה. נכון. אוקיי. טוב, דיברת, ואני אבקש כבר מהחברים שלנו בקונטרול, להכין לנו את הקטע עם נפתלי בנט, באירוע שקרה בשנת 2015, אירוע של הפגנת ימין גדולה, הפגנת תמיכה. נפתלי בנט עולה לשיר, האירוע הזה נפסל, בוא נראה אותו קודם כל. מלבד האיכויות המוזיקליות שהן כמובן בעיה בפני עצמה, מה הבעיה על פי החוק בנושא תעמולת בחירות בשירה של יושב ראש הבית היהודי אז בכיכר רבין? שירה של יושב ראש הבית היהודי או כל פוליטיקאי, אין איתה בעיה. אוקיי. יש בעיה עם הופעת אמנים. יעלה על הדעת שמפלגה שירה שיכולה להזמין את אמן מסוים כן. להופיע איתה, תוכל לעשות זאת, אבל מפלגה אחרת לא תוכל. היה לה לדעת שימשכו בוחרים לבוא להופעה, ותוך כדי ייתנו להם תעמולה. לא, הרעיון הוא שנשמור על שוויון, לא תהיה הפעת אמנים בתעמולה. אוקיי, כי בעצם העניין של כסף בסופו של דבר, כמו של שאמרת. של כסף, של שוויון ושל ניסיון לשמור תעמולה לתעמולה, הופעות לא הופעות. טוב, לפני שנמשיך לדוגמה הבאה, רציתי לשאול אותך על דווקא עתירה מאוד מעניין שקורית כרגע בוועדה שלכם, וצריכה לקבל את התשובה בעניין שלה, וזו עתירה שהגישה מפלגת העבודה נגד הליכוד, ובעיקר נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהוא גם שר הביטחון, שמצטלם עם חיילי צה"ל. הם עתרו על כך שבעצם נעשה כאן שימוש למטרת בחירות, והוצא גם צו הרעי שכרגע לפחות הוא נשאר לפחות על פי הזמן של הקלטת התוכנית שלנו, ובעצם מדבר על כך שנתניהו לא יכול להצטלם עם חיילים במסגרת החוק או במסגרת תעמולת הבחירות. תסביר לי איך זה אפשרי כשהוא גם שר הביטחון וגם ראש הממשלה. אז תראה, יש כמה כללים, כמו שאמרנו קודם, שנועדו בין היתר לשמור על שוויון. אני לא יכול להתייחס לעתירה תלויה ועומדת. Okay. נכון למועד הקלטת התוכנית זו, עדיין ההחלטה הסופית, ההנחה היא שתהיה בימים הקרובים. Okay. אבל יש כמה סעיפי חוק מאוד מאוד ברורים. אחד, אסור למפלגה לנכס את צהל, ואסור למועמד לגרום לכך להיראות, כאילו צהל תומך בו ולא באחרים. זה סעיף 2ב לחוק דרכי תעמולה. Okay. סעיף נוסף שקיים בחוק, אוסר על חיילי צהל להשתתף בתעמולה מכל סוג שהוא. לא משנה איזה תעמולה, אסור להשתתף בה לחיילים. בין אם הם יודעים עליה ובין אם לא. נכון. אוקיי. ואני מניח שכשרואים סלפי של מועמד עם חיילי צהל, זה גורם לחשוב שהחיילים תומכים בהם. מעניין מאוד טוב. ראש הממשלה בינתיים הוריד חלק מהתמונות שלו בטוויטר ובפייסבוק. לפחות זה נראה מה יקרה באמת עם העתירה. בוא נראה עוד דוגמה של ראש הממשלה אריאל שרון במהלך נאום שנקטע תוך כדי השידור, אחר כך ננסה להבין מדוע. המסמכים החשובים ביחס להלוואה הוצגו בפני הציבור במסיבת עיתונאים. אגב, וכאן לצערנו עלינו להפסיק את דבריו של ראש הממשלה, לקטוע את דבריו, אנחנו מתנצלים על כך, כי לפי ההסדר עלינו לשדר את תעמולת הבחירות ברוח ההסדר של ועדת הבחירות בראשותו של השופט מישאל חשין. כן, יעקב אחי מאיר נעצר פתאום. אנחנו שומעים את ראש הממשלה אריאל שרון מדבר על האי היווני ואחת מהפרשיות שלו. למה זה היה אסור בעצם במהלך מערכת הבחירות? למעשה יש פה שני דברים. אחד, אם מסתכלים על ההיסטוריה, בשעה 8 היו אמורים להתחיל לשדר את תעמולת הבחירות בערוץ הראשון. Okay. שידורי התעמולה מוכרת. Mm-hmm. פנה ראש הממשלה לשופט חשין ואמר לו, אני מבקש להודיע הודעה קצרה לציבור ב-8. אנא דחה את שידורי התעמולה בכמה דקות. אוקיי. Okay. ישב השופט חשין, שמע את מסיבת העיתונאים תוך כדי עבודתו, וגילה שזו לא הודעה לציבור, אלא תעמולה בפני עצמה. Mm-hmm. ולכן הוא מיד הורה לאסור אותה. דבר שני, זה שאסורה תעמולה ברדיו ובטלוויזיה, בשישי המימים שלפני הבחירות, mm-hmm. מכל סוג שהוא, למעט התשדירים המוכרים. למה שלמישהו שיש לו יותר גישה לטלוויזיה, תינתן יותר גישה למפלגות קטנות או לרשימות שמתמודדות? אמרנו, החוק רוצה שיהיה סוג מסוים של שוויון.
גם ככה אנחנו רואים את המועמדים המכהנים הרבה יותר משאנחנו רואים את המועמדים החדשים, נכון? כן, זה נכון, האמת, באמת יותר קרובים, וגם התקשורת אולי יותר מתעניינת בה. תראה, עולה שאלה, אנחנו מדברים הרבה על החוק הזה שמתוקפו עובדת ועדת הבחירות המרכזית, ויש טענות ברשתות החברתיות, ולא רק, שמדובר בחוק אנכרוניסטי, שמדבר על שעות שידור ותעמולה, ומתי מותר להצטלם עם חיילים, כשזה ככה, כשאנחנו יודעים שהרבה מאוד אנשים מצטלמים לסלפי שלהם ולטוויטר ולפייסבוק. איך מתמודדים באמת עם נזקי הזמן שעוברים על החוק הזה, שאולי הוא באמת כבר די עתיק? תראה, קודם כל, בסוף מערכת הבחירות הקודמת, מינו השופט ג'ובראן ונשיא המדינה ריבלין, ועדה ציבורית בראשות נשיאת בית המשפט העליון בדימוס, ומי שהייתה יושבת ראש ועדת הבחירות המרכזית לכנסת 17, השופטת דורית בייניש. הוועדה ישבה למדוכה שנתיים, והמליצה המלצות לכנסת. נוכח התפזרות הכנסת לפני תום מועדה, לא הספיקו לחוקק את החוק, ואולי הספיקו לתקן אותו אחרי הבחירות האלו ולפני הבחירות הבאות. היה בדיוק חסר עוד כמה חודשים כדי לחוקק. יום יומיים. יש לי תחושה שזה מקרה קלאסי של חתול ושמנת, ולא כל כך רוצים לעסוק בזה. אני אשאל אותך שאלה אחרת, אני אנצל את ההזדמנות שאתה נמצא איתנו באולפן, לגבי הקונסטלציה שמדברים עליה הרבה מאוד, בעוד יומיים בעצם ייסגרו הרשימות לכנסת, ויש את העניין של החיבורים והפיצולים. רציתי קצת שתנסה לבאר לנו מה קורה בעצם למפלגה. זה קורה בעיקר בימין, צריך לומר, יש שם יותר מפלגות, שרץ על הכנסת, מקבלת קולות, אבל לא עוברת את אחוז החסימה שעומד על 3.25%. מה זה אומר? לאן הולכים הקולות האלה? והאם זה משנה את האופן שבו נספר מנדט? טוב, כל שניתן לרשימת מועמדים שלא עברה את אחוז החסימה, כמו ככל פסול. אוקיי. כאילו הכנסת פתק מלוכלך או פתק לבן. כלומר, לא נספר. הוא לא נספר בכלל, הוא לא מחשב, הוא לא נחשב לצורך קביעת המנדט, הוא לא עובר להסכם העודפים, הוא לא הולך לשום מקום. ולכן כל שהולך לרשימה שלא עברה את אחוז החסימה, בעצם הלך לפח. אוקיי. הכנסת מנסה לחנך את הבוחרים. בין היתר, כשאלו את אחוז החסימה, אז אמרו לבוחרים, תצביעו לרשימות גדולות. רשימות שיש להם סיכוי לעבור. אחרת הכל שלכם לא יספר. הבנתי. טוב, אז באמת אני רוצה לבאר את הנקודה הזאת, כי היא נקודה שהיא באמת חשובה, שבעצם כשמישהו מצביע למפלגה שהיא קטנה, וזה מה שקורה בימין, וזה אולי באמת הדחיפות מצד ראש הממשלה ואחרים להתחבר. הקול הזה לא נחשב גם, כלומר, כגוש הימין בעצם. הרי אנחנו כל הזמן מדברים על גוש ימין ומת גוש שמאל, שזה מה שבסופו של דבר מטה את הכף, אז זה לא נספר. כלומר, פתק שלגמרי, אפילו לא הלכתם להצביע עליו. נכון, יראו אותו ברשימת הקולות הפסולים, שאנחנו כן מונים אותם בנפרד, אבל הוא לא יספר, אם הרשימה לא עוברת אחוז החסימה, הוא לא ייכנס לגוש, הוא לא יכול לעבור לאף רשימה אחרת. אתה מצביע רק לרשימה שאליה התכוונת. אגב, כמה זה מנדט, כמה זה היה מנדט בבחירות האחרונות, וכמה צפוי להיות המנדט עכשיו מבחינת כמות קולות? אי אפשר לדעת כמה יהיה מנדט עכשיו, כי מנדט זה לפי כמות הקולות הכשרים, שזה תלוי גם בשיעור ההצבעה, כמה אזרחים ילכו להצביע, נכון. ומתוך זה כמה קולות יהיו בסוף כשרים. לא יהיו פסולים, לא יהיו מתחת לאחוז החסימה וכדומה. בבחירות הקודמות מנדט היה כ-30 ומשהו אלף קולות. לא רוצה... לא הכנתי את עצמי, אז אל תתפסו אותי במספר, שזה לא מעט, ואחוז החסימה היה למעלה מ-120 אלף קולות. נכון. אז בעצם אנחנו מדברים בערך 120 אלף קולות, לא קל למפלגות קטנות להגיע למצב הזה, ואם הן לא מגיעות, כאמור, דעו לכם, הכל הולך לפח, כאילו לא הצבעתם בכלל, אז קחו את זה בחשבון לגבי הייחודים והפיצולים. דוקטור... עורך הדין, כבר נתתי לך דוקטור, עורך הדין, דין לבנה, היועץ המשפטי של ועדת הבחירות המרכזית, היה מרתק, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. הנושא הבא, ב-31 במאי 1948 חתם ראש הממשלה הראשון דוד בן גוריון על הפקודה להקמת צבא ההגנה לישראל, צה"ל. מאז ועד היום מוגדר צה"ל, שהורכב מכוחות חמושים של ארגונים שונים, כצבא העם, זה המושג. כזה שמחייב כל בן ובת בגיל 18 להתגייס לצבא. כמובן שאנחנו יודעים שהמצב היום שונה ורבים מקבלים פטור. למען האמת, פחות מ-50% מבני ה-18 מתגייסים היום לצה"ל. ממש לא צבא העם. אז אולי הגיע הזמן לעבור לצבא מקצועי קטן וחכם? על העניין הזה נמצאים איתנו שניים, יחזקאל שטלצר, יוזם קמפיין הגיע הזמן לביטול גיוס החובה, ודוקטור ששון חדד לשעבר, היועץ הכספי, של הרמטכ"ל בני גנץ וגדי אייזנקוט, וראש תוכנית כלכלה וביטחון ב-INSS. סיימנו עם הטייטלים. עכשיו נגיע לעניין עצמו. ואני אתחיל איתך ברשותך, דוקטור חדד. צבא העם בישראל, זה דבר שבאמת קיים? אמרתי בפתיח שלא ממש צבא העם, אבל כקונספט זה עדיין קיים? כקונספט בוודאי שהוא קיים. אנחנו מדברים על גיוס חובה לכל בני ה-18, בנות ובני ה-18, כאשר
יש קבוצות באוכלוסייה של תושבי מדינת ישראל שהן פטורות או מקבלות פטור תוך כדי. מדברים על שתי קבוצות גדולות שאנחנו מכירים, הערבים שהם לא דרוזים, והחרדים שמקבלים על פטור על סמך תורתו אומנותו. אבל מעבר לכך, או אפילו תוך כדי מה שנעשה, זה אכיפה הולכת וגדלה של העסק הזה של גיוס חובה ומהות של צבא. אוקיי. יחזקאל, אתה, כמו שאמרתי בפתיח, מוביל קמפיין שנקרא הגיע הזמן לביטול גיוס החובה. כן. דוקטור ססון אומר, יש גיוס חובה, חוץ מהפטורים שאנחנו מכירים, אגב, יש עוד פטורים גם לבנות שירות ודברים כאלה, וכמובן גם מהעניינים הבריאותיים. אתה רוצה ללכת לכיוון של ביטול גיוס החובה, וכיוון של צבא מקצועי, חכם אומרים, קטן, איך זה בדיוק מסתדר? כן, לא בהכרח יותר קטן. אנחנו כמובן רוצים לשמר על ביטחון המדינה, אנחנו מדברים רק על לשמר את אותו רמת ביטחון, או הגברת הביטחון. מה שאנחנו חושבים שב-2019, אפשר כבר לבחון אופציות אחרות מבחינה צבאית וביטחונית. עכשיו צריך להפריד בין הצד הצבאי-ביטחוני של הסוגיה של גיוס החובה לצד החברתי. צה"ל מתעסק בהמון משימות חברתיות שהן לא צבאיות, מכורח זה שהוא מחויב לגייס את כל הצעירים לפי חוק גיוס חובה, לפי כך שנתנו לו מטלות אחרות של חינוך, של כור היתוך, של שוויון, שוויון בנטל, שוויון חברתי וכו'. וכל המטלות האלה אין להם בכך קשר לכוח הצבאי של צה"ל. מה שאנחנו חושבים שב-2019, לאור זה שרק 50% מהצעירים היום מתגייסים, לאור זה שרק 20-25% של הצעירים מסיימים שירות חובה שלם, הגיע הזמן לבית לבחון אופציות אחרות. בין הקצה של צבא המקצועי לבין הקצה של גיוס חובה שכולם מתגייסים, יש אופציות אחרות ש... כגון קיצור שירות, תגמול חיילים שכן יש בהם צורך, גיוס יותר בררני, מי שלא רוצה להתגייס שיוכל לעשות אולי שירות מקוצב, ואחרי זה מילואים, יש המון אופציות שאפשר... כלומר, אתה מציע שהדיפולט, הנקודת מוצא, תהיה אי-גיוס חובה, ומי שירצה יתגייס, אבל בכל מקרה מישהו בגיל 18 יצטרך לעשות שירות כזה או אחר, כלומר, הוא לא חופשי מכל מטלה. אני לא מציע כרגע את החלופה, מהי החלופה העדיפה. אני חושב שהגיע הזמן לבחון אותה לעומק, ולא נעשה הדבר הזה במדינת ישראל, והגיע הזמן אחרי 70 שנה לבחון במצב הנוכחי, שיש עודף כוח אדם בצהל, שזה ברור וידוע. כל אחד שנכנס לבסיס אורפי רואה את ים, כוח אדם שיש שם, בתפקידים לא חיוניים. זה עוזלה לצהל מבחינת היעילות שלו. צהל הפך לבזבזני, מנופח. יש בעיות משמעת, 20,000 חיילים כלואים בשנה בגלל בעיות משמעת ומוטיבציה. אפשר להשקיע בלתגמל חיילים שכן צריך אותם, להשקיע יותר ברכש, בהתעצמות. זה דבר שאפשר, מה שאנחנו קוראים לזה שצריך לשקול, לבדוק מה האופציות האחרות מבחינה צבאית, מה אפשר לעשות. Okay. מבחינה חברתית צריך לשחרר את הנטל של גיוס החובה בצהל, כדי שצהל יוכל להתרכז במשימות ביטחוניות. אוקיי, אתה יודע מה, לפני שאני עובר אליך, דוקטור ססון, אני רוצה לראות קטע שהכנתם אתם בקמפיין הגיע הזמן, ומיד אחר כך נדבר על כך. זמן לפזר את מסך העשן של פוליטיקאים שמשחקים על הפחדים של הציבור כדי ליצור בלבול בנושא הזה. הגיע הזמן לפרוץ את המחסום הפסיכולוגי כדי שצהל יהיה חזק, עוצמתי ויעיל יותר. הגיע הזמן לטובת ביטחון מדינת ישראל. הגיע הזמן לשחרר ולהתקדם כדי שננצח. הגיע הזמן לשחרר, להתקדם, לנצח. אני רוצה לדבר איתך, דוקטור חדד, סליחה, על התפיסה החברתית של העניין הזה. כי מדבר כאן יחזקאל באמת באופן שכלתני, הצבא הוא בזבזני, הוא גדול, הוא מנופח, הרבה אנשים לא עושים את התפקיד שיועדו לכך ובעצם מבזבזים את הזמן שלהם, אבל מבחינה חברתית, הצבא יכול להגיע לסיטואציה כזאת בחברה בישראל, שהוא מתכווץ, שאין כאן גיוס חובה? אתה שואל אותי שאלה שאני לא מתמחה בנושא של החברה, אני אנסה לענות ממה שכן אני מתמחה. מה שעשינו, אני ופרופסור אשר טישלר מחקר שלקח כמעט 7 שנים, על מה נכון למדינת ישראל, okay. איזה סוג של גיוס נכון, האם גיוס המקצועי או גיוס חובה, ובאיזה תמהיל, כי כשמדברים על גיוס חובה, נשמע כאילו הכל חובה, אבל זה לא, אין צבא חובה בעולם שהוא רק חובה, okay. הוא תמיד מורכב מאיזשהו תמהיל של צבא מקצועי, גרעין שהוא נשאר להרבה שנים, וכאלה שמתחלפים, והתמהיל הזה משתנה ממדינה למדינה. גם צהל הוא כזה באופן מסוים.
צהל בוודאי כזה. התמהיל הזה, אותו בחנו וניסינו להסתכל עליו בנקודת מבט של מה צריך הצבא, מה מביא אותו לעוצמה הכי גבוהה מבחינה צבאית. לקחנו את כמות החיילים, את האיכות שלהם, את כמות הכלי נשק, את האיכות שלהם, הכנסנו במודלים של מנהל עסקים, והתוצאה הייתה שמדינת ישראל היא צריכה עדיין גיוס חובה, בטח בשלב הנוכחי. רק שהתמהיל שלה הוא קצת שונה. זאת אומרת, קצת פחות גיוס חובה, קצת יותר גיוס מקצועי. תנסה לפרט לי את זה במספרים. אני אפרט. אני אתן כמה דוגמאות. הדוגמה הראשונה מדברת על אורך השירות. אורך השירות של מדינת ישראל לגברים הוא 3 שנים. זה אחד האורכי שירות הכי גבוהים, הכי ארוכים בעולם. נדמה לי שהוא מספר 8, אבל הוא בעשירייה הראשונה. וקיצור השירות כמובן יוביל לשינוי של התמהיל הזה ולדבר. החלק השני, התחילו את זה אגב, את התהליך הזה, נכון? אני הייתי שותף לזה. אוקיי. החלק השני מדבר גם מי מתגייס. יש מדינות שמגייסים את כולם, יש מדינות שמגייסים רק חלק, והחלק הזה הוא כאלה שהולכים, שיש להם מה שנקרא תואר או אין להם תואר. יש כאלה מדינות שאתה יכול לבדות את עצמך, אתה יכול לשלם כסף ולקבל פטור, וסוגים שונים של פטורים. מדינת ישראל נמצאת בהיבט הזה די נמוך, היא נמצאת סביבות ה-50% מכל מחזור בני ה-18 מגייסים. די נמוך, אני מדבר בהשוואה עולמית לאלה שמתיימרים להיות, מה שנקרא, צבא מלא. הסיינים, למשל, הם פינלנד, שיש לנו 80%. לעומת זאת, לעומת זאת, מדינת ישראל, בפינלנד, 8 חודשים. זה לא אולי. כן, בסדר. אמרתי, אני לוקח את שני הקצוות. המאפיין השלישי, למשל, הוא סיפור של הגיוס נשים. גיוס נשים במדינת ישראל הוא מאז ומעולם. מסתבר שבמדינת ישראל הייתה כמעט לבדה במשך כל השנים האלה. היו עוד 8 מדינות או 6 מדינות שהיה להם אפשרות לחייב נשים, הם לא חייבו מעולם. ורק לפני כמה שנים נורווגיה חייבה את הנשים אצלה לעשות שירות חובה, עד אז זה לא היה. ואפשר להמשיך עוד מאוד מאפיינים, להגיד שבסוף הנטל הוא גדול. הנטל הוא גדול. ושם נכנסים האלמנטים החברתיים, כי ברגע שהנטל גדול והוא לא מתחלק טוב, או לא מתחלק לפחות בעיניים של כולם כמוצדק או רובם, מתחילים תהליכים חברתיים, שאגב יש על זה ספרות ענפה מאוד, יש על זה גם תהליכים מאוד פורים שקרו, דוגמה ספרד של מפלגה שלקחה את עצמה, המצע שלה היה לבטל את גיוס החובה, וזה היה המצע שגם בזכותו היא זכתה בשנת 90 ומשהו, ושינתה את זה. אתה מדבר על מצב, אנחנו גם ככה במערכת בחירות, ואתה קצת מכיר את יושב ראש חוסן ישראל בני גנץ. הוא מכיר את הדבר הזה? אתה יכול להגיד לנו מה דעתו בנושא הזה? האם הוא יכול לקדם? אני לא יכול להגיד את דעתו, יש לו יכולת להגיד את זה בעצמה. אתה חושב אבל שיכול להיות פרטנר טוב ליישום המסקנות שלכם? אני לא חושב שהעניין הוא יישום. אני חושב שמה שעכשיו צריך לעשות, וזה אני מסכים מאוד, וגם המלצנו על זה, צריך לעשות מחקר הרבה יותר מקיף ומכיל לדברים האלה. מה הכוונה? כשאני עשינו את הבדיקה הזאת, אנחנו שאנחנו הולכים לשם, ושאלה היא רק איזה תמהיל. כן. אבל השאלה יותר גדולה למשל זה, האם זה אפשרי בכלל? שוודיה ב-2012 עברה לגיוס מקצועי. ב-2018 היא הפכה לגיוס חובה. למה? כי היא לא הצליחה פשוט לגייס. לא הצליחה לגייס מספיק. ולכן יש כאן המון שאלות שאגב האמריקאים כשהם עברו ב-73 עשו 10 מחקרים אדירים. ומקצועיים. מקצועיים לחלוטין בשאלת מי יוכל להתגייס, מה השכר נדרש, סוגיית הרופאים, סוגיית המילואים, סוגיית מלא סוגיות. אגב, זה צבא מקצועי מוצלח, אפשר להגיד? בעשור הראשון, הם אגב האמריקאים נורא מסודרים, כל עשור הם הוציאו ספר שבו הם סיכמו את עד כאן. בעשור הראשון זה היה כישלון טוטלי. הכישלון נבע בעיקר משני סוגיות. אחת היא הסיפור של האיכות, מערכת האיכות שלהם, מערכת שמגייסת או בוחנת את האנשים שלהם, הייתה לא מחוילת, וגייסה אנשים בתת רמה יחסית למה שהם רצו, והדבר השני היה שכר. משרד האוצר האמריקאי תקע את השכר האמריקאי והביא אותו לצבא של הצבא האמריקאי והביא את זה רק אנשים שלא היה להם מה לעשות הגיעו לצבא.
הם זיהו את שני הבעיות האלה, ובעשור השני והשלישי כבר זה הסיפורי הצלחה. אוקיי, טוב, יחזקאל, אותך אני דווקא ארצה לשאול את השאלה שהתחלתי לשאול את דוקטור חדד, לגבי האם האתוס הציוני ב-2019 יכול להכיל סיטואציה שבה אין צבא עם? אגב, יש מפלגה, שתי מפלגות שדוחפות לעניין הזה, זה ש"ס ויהדות התורה, שדווקא מדברות על זה, ואולי כדאי לרתום אותם לנושא הזה, אבל האם בתפיסתך ישראל כבר בשאלה לעבור לצבא מקצועי? קודם כל, זה לא רק שני המפלגות שהזכרת, גנץ התבטא שהוא לא פוסל את האפשרות לעבור לצבא המקצועי, אם ראית, מפלגת זהות זה במצע שלה, שכנראה לא תראו את אחוז החסימה, וזה לא הנקודה פה. ואני חושב שהציבור בכללו הוא הרבה יותר תומך ברעיון של לעבור לצבא המקצועי. יש פשוט בלבול בעם בקשר לסוגיה הזאת. יש הפחדה של הציבור, צריך להפריד בין, שוב, הנקודה, מה אפשר לעשות מבחינה צבאית, מה כדאי, מה מספק את הביטחון המרבי למדינת ישראל, ומה כדאי מבחינה חברתית, או מה רוצים מבחינה חברתית. יש קשב לשמוע את המורכבות הזאת לדעתך בחברה הישראלית? זה מה שאנחנו מנסים כרגע לקדם, אנחנו רוצים לפתוח את הדיון הזה שיהיה יותר מעמיק. אנשים אומרים, פה זה לא קנדה, אי אפשר לבטא את גיוס החובה, אבל בדיוק בגלל שפה זה לא קנדה, אי אפשר שהצבא יתעסק בכל כך הרבה דברים שהם לא ביטחון. אי אפשר שהצבא יהיה גם משרד חינוך, וגם משרד רווחה, וגם משרד תעסוקה. בגלל שאנחנו לא בקנדה, הגיע הזמן לשחרר את צהל מהנטל הזה, הנטל החברתי של לעסוק בלתת פתרונות חברתיים ושל שוויון ודברים אחרים לחברה, ולעסוק בביטחון. ואם השאלה אם אנחנו בשלים לזה, אני חושב שבהחלט אנחנו בשלים, שצריך לעשות קצת עבודה של הסברה, של מודעות. אנחנו סומכים על הגורמים המקצועיים, אנחנו סומכים על צהל, אבל לעולם צהל לא נתבקש לענות על השאלה, מה אפשר לעשות, מה החלופות האמיתיות מבחינה ביטחונית בלבד, לסוגיית הגיוס וגיוס החובה. שנפריד בין שני הדברים, אני חושב שיעלו הרבה רעיונות יצירתיים, ונוכל להחליט, אף אחד פה לא רוצה משהו שהוא לא טוב לביטחון מדינת ישראל, אבל צריך לפתוח את הדיון הזה באופן אמיתי. את רוצה לחלט את השאלה מבחינת הבשאלות של הציבור לוותר על צבא העם? כן, בסיום. תוכל? אני חושב שזה בהחלט, אני חושב שהמחיר שלו, אני חושב שזה, האבסורד הגדול הזה מתבטא באופן הכי ברור עם הגיוס של החרדים. שהיה אמור להיות הגיוס החרדים שהביא איזה בצורה גדולה על עם ישראל, שהם ישתלבו בחברה ויהיה אחדות ויחווה ויכנסו שוק העבודה, יצא משהו כל כך מגוחך, כל כך הרבה נטל, כל כך הרבה כובד שמנו על צהל, לפתור בעיה שבסוף התגייסו איזה 2,000 חרדים, שהעלויות שלהם כל כך אסטרונומיות, יש את מסלול שחר שעולה לחרדי נשוי 9,500 שקל בחודש, שבכלל אין שם צבא, זה בכלל, נחל החרדי שבכלל אין שם חרדים, שצריך ליצור סביבה הרמטית שאין בה נשים, אין שם שום כור היתוך, כי הם לא מתחככים עם אף אחד בצבא, וזה דוגמה קיצונית למה שמטילים על צהל לעשות, בשביל להשיג עוד אחוז אחד מצבא סדיר של 2,000 חיילים, של אחוז אחד של חרדים שיכנסו לצבא. ואני חושב שכן, הציבור הוא פיקח וצריך לפתוח את העיניים ואת הראש ולצאת מהקיבעון המחשבתי בכל הנושא של גיוס החובה. טוב, זה באמת סוגיה מעניינת ואני מקווה שהמורכבות שלה תוכל לבוא לידי ביטוי לאחר הבחירות, באמת אפילו כדי לקבל איזושהי הערה על אם אנחנו הולכים לכיוון הנכון או לא. לצערי נגמר לנו הזמן, אז אני אצטרך להודות לשניכם. יחזקאל שטייצר, יוזם קמפיין הגיע הזמן לביטול גיוס החובה, ודוקטור ששון חדד, לשעבר יועץ כספי של הרמטכ"ל וראש תוכנית כלכלה וביטחון ב-NSS. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. וכעת אנחנו פונים אל שני אלטרוביץ' עם פינתה חוק וצחוק. שלום שני. שלום יניר. טוב, אז בטח נתקלת בסיטואציה שהיית באיזה מקום פומבי וראית זוג די דביק שהחליט להפגין את החיבה שלהם ככה לעיני כל, אז דע שיש מדינות בעולם שם אנשים כאלו צפויים לעונש. ביוריקה שבנבדה למשל יש חוק מאוד ספציפי לפיו לגבר עם שפם אסור לנשק אישה. אגב, לא ממש ברור אם מותר לו לנשק אם אין לו שפם, אבל את זה לא הצלחתי למצוא. באבולי שבאיטליה, התנשקות ברכב נוסע תעלה לכם כ-520 דולר. ברכבות באוסטריה, לעומת זאת, אותה עבירה בדיוק תעלה לפושעים הדביקים רק 50 דולר. את החוק הזה, אגב, העבירו בגלל שנוסעים רבים התלוננו על זוגות מעצבנים בפני חברת רכבות מרכזית במדינה. דביק. ונעבור לצרפת, שם מנסים לשמור על בריאות בכל הנוגע למזון ולהילחם בכל מה שקשור להשמנת יתר, עודף משקל וסוכרת, כי לפי נתוני הארגון האירופי לגסטרונומיה, נכון ל-2016, כ-1.7 מיליון ילדים בצרפת סובלים מעודף משקל. אז הנה כמה חוקים שמנסים למגר שם את התופעה. ב-2011 קם חוק שאוסר על שימוש בקטשופ בקפיטריות של מכללות ובתי הספר, מכיוון שיש בו רמות סוכר גבוהות, ויש טענה שאומרת שהוא גם פוגע בבישול הצרפתי המסורתי.
וב-2017 יצא צו האוסר על התקנת מכונות שתייה קלה ממותקת לשימוש עצמי במסעדות. כאלו שעושים בהם ריפיל והם ממלאים לבד. אבל לא רק במסעדות, אלא גם בחדרי אוכל בבתי ספר ואפילו בבתי מלון ואתרי נופש. הממשל הצרפתי קבע כי משקאות המכילים סוכרים, צבעי מאכל, תוספים או ממתיקים לא יהיו יותר זמינים ללקוחות בצורה חופשית. אז רק בריאות יניר ובחזרה אליך. תודה רבה שני, אהבה ומזון בריא, זו הייתה הפינה שלך. מעניין, נלמד, אולי זה מתחבר ביחד. זהו, סיימנו תוכנית נוספת של סטטוס חוק, רעיונות לחוקים שאתם מרגישים שפשוט נחקקו לשעה ולא באמת משרתים את הציבור. אתם מוזמנים לשלוח אליי ליניר קוזין בעברית או באנגלית בטוויטר או לדף ערוץ כנסת בפייסבוק. תודה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים, ותודה לכם, ועד הפעם הבאה, שימרו על החוק.